אננס על האש. מאוד מאוד פשוט. יודעים מה? לפני זה נתחיל דווקא בסירופ שלנו. חצי כוס מים. חצי כוס דבש. זה בעצם הדבש המטובל, הסירופ שאנחנו נעשה. ג'ינג'ר, זה חלק מהטעמים שאנחנו מעניקים לו. לואיזה. לימון גראס. בעזרת הדפיקות האלה אני בעצם משחרר את כל הטעמים של הלימון גראס. מאוד מאוד חשוב לבצע את הפעולה הזאת. ברגע שזה מגיע לרתיחה, נותנים לזה משהו כמו 5-6 דקות להתבשל ולהצטמצם, ואנחנו נטבול בפנים את האננס ונשים אותו על הגריל. בינתיים אני אתחיל לשפד את האננס. אננס זה פרי מדהים. אפשר להחליף את האננס במתכון הזה גם עם ליצ'י. למרות שבאמת אין על האננס. כל כך טעים. אננס כמו תירס, ברגע שמניחים אותו על הגריל, הוא מקבל טעמים שהוא לא יודע שקיימים בו בכלל. וזה לא הטעם המאושן רק, ממש מתיקות שיוצאת ממנו. אנחנו נעשה כמו סוכריות על מקל. אפשר להרטיב את השיפודים, אם רוצים, לא חובה. מהמם, עוד אחד. ומאוד מאוד פשוט. כל סוכריה על מקל, כל אננס כזה, פשוט טובלים בסירופ שלנו. הסירופ הזה פה, ברגע שהוא מתקרר, הוא מתאים בעצם להיות רוטב לכל סלט פירות, מאבטיח, ממלון, ממנגו. הוא פשוט ישדרג את כל הפירות. רק חשוב לקרר אותו מאוד. במקרה שלנו אנחנו הולכים לגריל ככה שאין צורך. זהו, עטוף כמו שצריך. אם הייתי אבא, הייתי אומר לכם שזה מתכון נהדר לעשות עם הילדים. אבל אני לא, אבל זה עדיין מתכון נהדר לעשות עם הילדים. יו, שלושה אחרונים. נרח אותם עוד טיפה ברוטב. לא להשאיר את זה יותר מדי זמן על האש, אנחנו לא רוצים את זה מושי, עדיין שיהיה קרנצ'יות של האננס. הריח פה, פשוט מדהים. זה האננס שלנו פה, זה בשבילך מתנה. תראות שלו לחכם, יש. זה אני אשמור בשביל אור, וזה בשבילי. תיאבון. פותח! ערוץ האוכל, מוסיפים טעם לחיים.